או 59, למרות שאנו מפורסמים במספרים פחותים, וזאת מפני שהשתיים והשלושים ושתיים בפירוש הם פחותים. ואומנם במשנה איננו מוזכרים, מפני שאחרינו גט צריכים. ויש לנו גם רמז בפסוקים, כי בפרשת נוח ומשפטים פסוקינו מונים אותו מספר מינים. מה אתם אומרים? בעמוד 160. מה אתם אומרים, רבותיי? רב דוד. אז אני השבוע פשוט גיליתי שיש לי טעות רבת שנים. ואני משער שיש עוד כמה אנשים שיש להם הטעות הזאת. כמה ראשי איברים יש שבהם עבד יוצא לחירות? 24. ומי יודע? 36. ומי יודע מה הם? אצבעות, ידיים ורגליים. אצבעות, ידיים ורגליים זה 20. הלאה. בעבר. אף ועבר המין. אף וראש הגבייה זה 22. עכשיו. עין ושן. עין ושן, זה 24. רש"י, מה לעשות, לא אומר כמוך. רש"י אומר, אצבעות ידיים ורגליים זה 20. שתי אוזניים זה 22. אב וראש התביעה זה 24. ואני קורא את זה ואני לא מבין. ומה עם השיניים? זה עוד שניים, זה 26. שיניים? יש לך רק שניים? תפתח לי לדפק. לא, לא, שן. לא אומרים לך כל השיניים, אומרים לך שן ועין. גם למה לא שתי עיניים? אבל רש"י בכלל לא מודד את זה. אז למה נהיה לנו 24 ראשי איברים? ריבונו של עולם, אם אתה אומר לי שאצבעות זה 20, אז למה שיניים זה 1? זה לא ראש. ואז התחלתי לבדוק, ותסתכלו בעמוד 161. הרמב״ם, זיכרונו לברכה, אומר מה הם ה-24 ראשי איברים. איפה הרמב״ם נמצא? הלכה ד', פרק ה' מלכות עבדים, הלכה ד', כיצד בראשי איברים, המכה את עבדו בכוונה, וחסרו אחד מכ"ד ראשי איברים שאינם חוזרים, יצא לחירות וצריך גט שחרור. אם כן, למה נאמר בתורה שן ועין? לידון מהן מה שן ועין מומין שבגלוי ואינם חוזרים, אף כל מומין שבגלוי ואינם חוזרים, יצא העבד בו לחירות. אבל, תאבל נדלג, ממשיך הרמב״ם בהלכה אחת, אין יוצא בראשי איברים אלא עבדים שמלו וטבלו, שהרי ישנן במקצת מצוות, אבל העבד שהוא בגיותו אינו יוצא בראשי איברים. אינו אין ראשי איברים שאינם חוזרים. אצבעות, ידיים ורגליים, 20. ראשי האוזניים, וראש החותם, וראש הגבייה. הגענו כבר ל-24. מה אצל שפחה כנענית? אין אצלה ראש הגבייה. אז אומר הרמב״ם, וראשי הדדים שבאישה. אבל העיניים והשיניים, הרי הם מפורשים בתורה, אז את זה לא צריכים לפרוס. זאת אומרת, ש-24 ראשי איברים זה חוץ מהעיניים והשיניים. עכשיו, כמה שיניים יש לאדם מבוגר? 32. וכמה עיניים? אז כמה זה ביחד? 34, ועוד 24 ראשי איברים, זה 58. ואצל אישה כמה יש? 59. כי במקום ראש התביעה יש ראשי הדדים. לגוי יש פחות שיניים. לגוי יש פחות שיניים? לא שמעתי על זה. מה? יכול להיות, אבל עכשיו השאלה היא, עכשיו תעברו לעמוד 163, וכתוב כאן במשנה, עבד כנעני נקנה בכסף, זה משנה מסכת קידושין פרק א', עבד כנעני נקנה בכסף ובשטר ובחזקה, וקונה את עצמו בכסף על ידי אחרים, ובשטר על ידי עצמו. בכסף על ידי אחרים ובשטר על ידי עצמו. דברי רב מאיר וחכמים אומרים בכסף, וזהו.
רגע, ואיפה ה-24 ראשי איברים? אם מוציאים לו את האיברים, מראשי האיברים שאינם חוזרים, אז הוא, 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 הוא נהיה בן חורין, לא? אז למה המשנה לא אומרת את זה? אומר רבינו עובדיה מברטנורה, אומר רבינו עובדיה מברטנורה, וקונה את עצמו, לא כאן, לא כאן, אוי, אוי, כן, רבינו עובדיה מברטנורה, הוא בשטר על ידי עצמו, דסבר חובה הוא לעבד, שיצא מתחת ידי רבו לחירות, ולכן צריך על ידי עצמו. אבל איפה ה-24 ראשי איברים? אז אני אמרתי פה את העמוד הלא נכון. הרבינו עובדיה מברטנורה אומר פשוט מאוד, למה לא כתוב במשנה את הראשי איברים? כי ראשי איברים מכריחים את האדון לתת לו גט. אבל הוא לא משתחרר בזה שמוציאים לו את הראשי איברים, אלא הוא משתחרר על ידי גט שחרור. שה-24 ראשי איברים מכריחים את האדון. ברור? יש עוד דבר אחד מעניין. מה כבודו אומר? עבד כנעני גם יוצא בראשי איברים? לא שומע. עבד כנעני גם יוצא בראשי איברים? רק עבד כנעני. טוב, מדבר על עבד דברי, לא? מה פתאום? עבד דברי בשש. עבד דברי לא יוצא בראש. תסתכל את המילה הראשונה בעמוד. כנעני. הלאה, נעבור עכשיו לעמוד 164. כתוב בתורה וכי יכה איש את עין עבדו או את עין עמתו ושיחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו, ואם שן עבדו ושן עמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. כמה מילים יש בשני הפסוקים האלה? 26. ואומר רבינו בעל הטורים, אומר רבינו בעל הטורים, ויש בהם חפבב תיבות, כשתצרף עמהם שן ועין יהיו חפבב איברים. וכן בויומר ארור כנען עבד עבדים יהיה לך, ויומר ברוך השם אלוקי שם וכולי, חבב תיבות. אז זה שם איפשהו יתקלל, מתאים לתיבות שפה הוא יוצא בשל בעין. עכשיו נחזור לחידה ונראה שהכל פשוט וברור. אנחנו 58, או 59, מי זה? ראשי איברים, לא העברית, שפחה. למרות שאנו מפורסמים במספרים פחותים, 24, וזאת מפני שהשתיים והשלושים ושתיים בפירוש הם כתובים, כך אמר לנו הרמב״ם, העיניים והשיניים. הרמב״ם אומר למה זה לא כתוב בתוך ה-24, כי זה כתוב בפירוש בפסוק. ואומנם במשנה איננו מוזכרים, מפני שאחרינו גט צריכים, ויש לנו גם רמז בפסוקים, כי בפרשת נוח ומשפטים פסוקינו מונים אותו מספר מילים. נכון, החידה היא פשוטה. עכשיו, לפני שנתחיל ללכת לפי הסדר, כמה דברים שרציתי לעמוד עליהם ככה בראש השיעור, בתחילת השיעור. דבר ראשון, יש לי חידה מאוד מעניינת. איך יכול להיות אישה נשואה שמי שמצער אותה עובר על כל אלמנה ויתום לא תענון? אומללה. מה זאת אומרת? אישה אומללה נחשב כמו אלמנה. תפרט, בבקשה, באר ונמד. עוד בנדה מסכן נחשב כמו יתום ואלמנה. פרט. נמק והסבר. מה אמרת? רשי. לא, רשי אומר שכל אדם שמצערים אותו זה עבירה. אז למה אמרו אלמנה? בגלל שדמעתה מצויה ואין לה כוח לזה, אז בסדר. אז כל אומלל יש לנו את הבעיה הזאת. אני שואל, אבל אלמנה, הוא יעבור על אלמנה. בעלה לכם, אלמנה שהתחתנה פעם שנייה. א', זו שאלה טובה מה שאתה שואל. מה הדין אם אלמנה התחתנה פעם שנייה? האם עדיין קיים אצלה האיסור של כל אלמנה ויתום לא תענו? לא, אתה עוד נקרא. זה כמו יתום שמתחתן. אז כבר אין, אמרנו, עבר. מה זה יתום? יתום לא מסכים איתך. ואם הוא בן... יתום זה כל זמן שלא יכול לדאוג לעצמו. זהו, זה אני שואל על אלמנה עכשיו. אלמנה היא נשואה בזיווג ראשון.
היא לא הייתה אף פעם אלמנה. בעלה עזב את הבית, הלך. לא עזב את הבית, בעלה נמצא איתה. ובכל זאת, אדם יכול לעבור על כל אלמנה ויתום. בעלה נמצא איתה? כן, בעלה נמצא איתה. בעלה מצייר אותה. התשובה היא שבעלה מצייר אותה. הרי כל הסיבה שיש אלמנה, וזה בעיה שכל אלמנה לא תענון, כי אין לה למי לפנות. אישה רגילה שמישהו עושה לה צרות, אז היא הולכת לבעלה, מספרת לו. אבל מה קורה אם בעלה הוא זה שמצייר אותה? אז הוא עובר על כל אלמנה, לא תענון. אלמנה חיה. מי אומר את זה שהסיבה שהיא פונה לבעלה? מה? מי אומר שזה הסיבה? ככה מסבירים את זה. מה אחרת, מה היא מיוחדת? דימתה מרובה. מה? דימתה מרובה. כל אישה דימתה מרובה. לא, רשי אומר את זה רק על אלמנה. איפה רשי? לא בפרשה. אותו רשי שדיברתם עכשיו. לא, רשי לא אומר. שושי כוח בדבר מצוי דם. שושי כוח, כן. תסתכלו בבקשה בעמוד 70. כל אלמנה ויתום לא תענון. יש כאן ברמת הארון יהודי תלמיד חכם שקוראים לו רב מאיר שטיגל. אז הוא בספר שלו אומר, נראה דאדם קשה שנשא אישה אלמנה, אז למה היא התחתנה איתו? שלא הכירה את תכונותיו הקשות. הוא אינו עובר בלב זה של ציור האלמנה שנושאה, כיוון זה מיד שנושאה, הרי היא כבר אינה אלמנה. זה ברור. ואחרי זה הוא אומר, והנה בהרגשה, בעמוד הבא, והנה בהרגשה ומדרך המוסר יש לומר, דהרי אישה שיש בעל, הרי הבעל הוא משענת בשבילה, מה שאין כן באלמנה. אמנם במה דברים אמורים, רק אם אדם זר מצערה, אז על כל פנים יש לה משענת של בעלה, אבל אם בעלה גופו מצערה, ואין לה משענת לעזרתה, הרי אתה היא כבר כאלמנה. ולפי זה ייתכן לומר, דכל בעל שמצער את אשתו אף שלא הייתה אלמנה, מכל מקום משתייך הוא כלפי שמיה, ללאו דאלמנה לא תענו. אז הוא אומר שאם אשתו אלמנה מזימון ראשון, ודאי שהוא יודע. לא, לא, לא. יש לומר שאולי כלפי שמיה גם בכל אישה. אבל פשוט לא יודע את זה באישה שהיא עלתה אלמנה. לכן יש כאלה שמזרים לא עושה את אלמנה. אם הוא יצייר אותה, אז הוא יעבור על האלמנה. היהודי הזה שואל, אם כך יוצא גם שבן שאבא מצייר אותה. מה, אתה עורך דין פה של מישהו? נכון, נכון, על אותו משקל באמת. מה אתה שואל? מה יהיה כשאבא מצייר את הבן? האם הוא מצייר יתום? האם הוא הופך אותו להיות יתום כאילו? יתום חי! הוא יכול ללכת לאימא. רגע, ואימא הגרושה לא מצייר אותו. למעשה, האם זה נחשב לאו? נסתום אלו. אבל הרעיון... ברעיון זה יפה מאוד, גם הוא אומר, זה בהרגשה ומדרך המוסר. בהרגשה על אישה רגילה. כן. אבל מי שנסע למנה... לא, הוא אומר בפירוש שלו. כי מיד שנוסע, הרי היא כבר אינה למנה. לא, בנישואין הוא לא עובר. מה? אדם קשה שנושא, הוא אומר אם הוא אדם קשה, אולי בעצם הנישואין הוא... לא, לא, לא. לא, הוא לא מדבר. רב, יתום זה דווקא מאבא? מה? יתום זה דווקא מאבא? יתום. או אמא שלו נפטרה ומצרים אותו. יתום זה גם אמא, מה יבוא? מה יבוא? לא, לפי זה, לפי השאלה שלו, אז באמת, אם יש לו אמא, אז אולי יתום. זה אותה. לא. גם זה. גם זה. דבר נוסף, רבותיי, שרציתי לדבר עליו לא לפי הסדר, אתם יודעים שהשבוע, פרשת משפטים, הוא מדבר על הנושא של שמיטה. מזכיר את הנושא של שמיטה בתוך כל המון מצוות השבוע, אבל בתוך הדברים הוא מזכיר גם את השמיטה. מה הדין? אני אספר קודם סיפור. שני תלמידי חכמים נפגשו ברחוב. אומר תלמיד חכם א' ותלמיד חכם ב', איך הערבות של העץ שלך השנה? זה היה ככה קרוב לסוכות. איך הערבות של ה... איך הערבות? אז הוא אומר, לא, העץ חולה, אין ערבות טובות. אז הוא אומר לו, אז תתלה עליו אבנים. הוא אומר לו, לא, זה עץ רק. מה אתה אומר? להשפז.
מה התשובה? זה לא להשפז, זה להשפז אותנו. בגמרא כתוב שאם אדם העץ שלו לא נותן פירות, אז שיתלה עליו אבנים, או שיסוד אותו באדום, כדי שכל העוברים ושבים ישימו לב שהעץ הזה בעייתי, והתפללו עליו. אז הוא אמר לו, איך הערבות? הוא אומר לו, לא טוב, יש חולי בעץ. אמר לו, אם ככה, תלה עליו אבנים. אז הוא אמר לו, אבל זה לא עץ פרי. על עץ פרי כתוב שיתלה אבנים, כדי שיתפללו עליו, על העץ הרבה לא כתוב. עד כאן שיחת תלמידי חכמים שצריכה ללמוד, ועלה הוא לא ייפול, על זה נאמר. עכשיו, זה שיחת חולים של תלמידי חכמים, כן? עכשיו, רבותיי, מה הדין בשמיטה? שמיטה אסור לעבוד את האדמה. האם כשיש עץ בשמיטה שבעייתי, לא נותן פירות, האם מותר לי לעשות אותו בסיקרה כדי שאנשים יתפללו עליו? למה זה? שלא. אתה שואל אותי למה לא? בגלל שזה יגרום שייתן פירות, ואסור לעשות בשמיטה. זה מה שאני שואל, אולי אסור להתפלל. אולי לא להתפלל שירץ גשם. מה? נגיד שלא ירד גשם, שאז לא יתפללו העצים. כבודו סוחב את זה רחוק מדי. קצת רחוק. אנחנו מדברים עכשיו על העילה. סיד אותה גם נגד תולעים. מה? סיד לבן זה נגד תולעים, וזה משהו טבעי. אנחנו מדברים עכשיו על משהו סיגולי, אדום, כדי שכולם יתפללו. כלי עליו אבנים, שכולם יתפללו. האם מותר את זה לעשות בשמיטה או לא? למה לא? זה לא עבודת קרקע. טוב, אתם צודקים. תפתחו בבקשה בעמוד 115. למה בשמיטה צריך לתת ביקורת? כתוב מפורשות, תבגימה ליותה. מה? שצריך להבדיל... זו שאלה גדולה, מאיפה לוקחים ביקורים? יש לי איתך, אבל זו שאלה... לא, אין לי שום מאיפה. אבל הכל אין. בסדר, אתה שם סימן, אם יש לך, את זה אתה מעלה אותך. אבל אתה לא יכול, זה לא שלך, זו שאלה גדולה. אתם רואים, רבותיי, עמוד 115, רמב״ם, הלכות שמיטה ויובל פרק א', סוקרין את האילן בסיקרה, וטוענין אותו באבנים. מותר. צדקתם, זה מותר. בא הגאון הרב חיים קניבסקי בספר שלו דרך אמונה בביאור הלוכה, יש כאן ביאור הלוכה מאוד יפה לעניין סגור. אתם רואים את הביאור הלוכה? סוקרין את האילן בסיקרה? בירושלמי שביעית פרק ד' הלכה ד', אין תולין תוכין בתאנה. מה זה? כיצד הוא עושה? מביא איחור מתאנה וכותב שטר ותולה בה ואמר לה הדה עבדת ואת לית את עבדת. האיחור הזה עושה פירות ואת לא עושה, ככה זה סגולה כזאת. ועל זה כתוב בסוגריים ואסור לעשות כן בשביעי, שהיא סגולה שיעשה פירות והווה עבודה בשביעית. ופריך הירושלמי שואל, ולא כן תני אילן שהוא מנבל פירותיו, כלומר שנושרו עם הפירות שלו, סוקרים אותו בסיקרה ומטעינים אותו באבנים ומבעטים לי, מבהילים אותו כדי שיעשה פירות. אז רואים שמותר לעשות סגולות בשמיטה. אתה אמרת שלשתות שטר אסור, פה כתוב שמותר. ממשיך הלאה ומשני, אמר תמן דלא יתיר פירותיו. שם הסגולה שעושים זה כדי שהוא לא ישיר את הפירות. כלומר, הפירות כבר גדלו, הבעיה היא שעכשיו זה נושר הפירות, אני עושה לו סגולה שיפסיק לה. אבל פה אתה רוצה לעשות סגולה שיתחיל לגדל פירות, זה אסור. למה? מה? למה? איזה עבודה זה משמעת? כן. איזה עבודה זאת? אתה שואל טוב, שמנהל, מבררים את זה. זה תפילה. לאט לאט. קודם כל הוא הביא ירושלמי. אומר הירושלמי, כשאתה עושה שיגדל פירות, אסור אפילו בסגולה. כשאתה עושה שלא ישיר, הסגולה מותרת. ממשיך הלאה רב חיים. ואחד יעבוד לכתחילה, פירוש, ולכן הווה עבודה, ואסור. ומבואר דה אסור לעשות סגולה לעניין שיעשה פירות בשביעי דה הווה עבודה. ויש לעיין, דה בסנהדרין קוף א',
עמוד א', אמרינן, לא חשים לחישת נחשים ועקרבים בשבת, ואין בכך משום צידה. ולמה? הרי אתה עושה את הלחישה הזאת, והנחשים לא יכולים לזוז. אז אם ככה זה צידה. וכתב המשנה ברורה סימן של חפחס, אף על גב דה על ידי הלחש שאינו יכול לזוז במקומו, עד שנוכל לתופסו, מכל מקום אין מותר. מכל מקום מותר, צריך, יש פה טעות כזה. מכל מקום מותר, דאי זה צידה טבעית, ויש לעיין, שואל רב חיים, מה ישנה גבי שביעי דאסור גם פעולה שאינה טבעית, ומה ישנה שבת דמותר? אגב, לפניהם זה כמו לאוקנה. מה? לפניהם זה כמו לאוקנה. מה? שלא יעשה יותר גרוע, גם פה, תראה לך שלא יהיה יותר גרוע. צד! צד! זה מלאכה בשבת, מלאכת צד. אנחנו מדלגים את הסוגריים, אומר רב חיים, ויש לומר ויש לחלק בין שבת לשביעית. דה בשבת עיקר כפידת התורה שיניח ולא יעשה הוא מלאכה. ממילא נחישה זה לא מלאכה. אבל בשביעית שהתורה רוצה שהארץ תשבור, אז מה אכפת לי, מה גורם לזה עכשיו לגדל את הפירות? האם זה בגלל שאתה חרשת בפועל, או שעשית לחש? בין כך ובין כך גרמת לארץ לגדל פירות? אתה לא עשית מלאכה, אבל האדמה עכשיו תוציא פירות, וזה אסור. אז גם אסור להתפלל. זה מה שהוא אומר. אז אין ברכת שיעית בזה, בשביעית? מה? ברך הלאה אין בבקשה. זה מה שאני שאלתי. גם שווה ישראל שפסיק, להגיד. תן תל ומתר, מה הקשר? למה? מה אתה רוצה? בשביעית מותר שיגדל פירות. אסור להתפעל על אילן מסוים שיפסיק לעשות פירות, שיתחיל לעשות פירות. אבל באופן כללי העולם ממשיך לנהוג כמנהגו. אחרת מה נאכל? נמות ברעב פה. גם לא יהיה מים. ממשיך רב חיים, רבותיי, שימו לב. שימו לב, רבותיי. הוא אומר עכשיו עוד תירוץ. ועוד יש לומר. זה באמת אין חילוק בין שבת לשביעית, רק החילוק הוא אם עושה איזה מעשה או שאין עושה כלום. אם הוא רק לוחש, זה מותר. אז מותר גם בשבת ללחוש, ועל ידי זה הנחש לא יוכל לזוז. ולכן גם בשביעית מותר ללחוש. מה אסור? אסור לעשות, להביא איחור ולכתוב שטר. זה אסור. אז בא רב חיים ושואל, קושייה עצומה. לפני שבועיים היה לנו פרשת בשלח. אתם עוד זוכרים את זה? לא מה כתוב שם, שהיה פרשת בשלח. והיה כתוב שם שהשם אמר למשה רבינו שביום שישי את אשר תופו תפו ואת אשר תבשלו בשלו. מסביר דעת זקני מבעלי התוספות, כלומר זה ראשונים, ביום שבת אסור לחשוב שאני רוצה שהמן יהיה בטעם פלאפל, כי אסור לעשות פלאפל בשבת, זה בישול. אז אם אתם רוצים לבשל, תחשבו על זה עכשיו. גם שישי. כן, שואל רב חיים, אני לא מבין. מה? זה הרי לא יותר גרוע מלעשות לחש, שהנחש יעמוד. מה אני עושה במן? מה הבעיה? עכשיו זה מסוכן, אז מותר לי לעשות את זה. אם זה מצד סכנה, אז מותר גם להרוג בשבת. שם זה אולי היה מתבשל באמת. לא? מה? היה משנה את ה-DNA שלו? רק את הטעם, רק את הטעם. הרב, מלאכת מחשבת התורה עשה בשבת. אם הוא חושב, למשל, אם הוא מתכוון או לא מתכוון, כל הדברים האלה זה עושה לו עבירה. אולי עם דרבנן. אבל איזה מלאכה עשית?
הלכת מחשבת אסרה תורה, אבל התורה לא אסרה לחשוב. לא, גם במחשבת, במחשבת, אבל אני שאתה חושב לה... מה, זה איסור? הרהורים מותרים ולשדך. לא אמרת את זה? לא יודע, אין בעיה לחשוב. יש בעיה, אם עשית מלאכה, וזה מלאכת מחשבת. נו, אני מרהורים מותרים. אבל לחשוב אז זה מותר. אני מרהורים. הרב, אם הרהורים מותרים, אז איך זה בשבת אפשר לחשוב על דם שהוא פלאפל? מה זה מוצא? מזל לי במוצאי שבת. אבל כתוב שאני אוכל שבת. תוספות אומר שבשבת אסור לחשוב. את אשר תופו יפו ביום שישי, למה? כי בשבת זה יהיה בעיה. שואל רב חיים, אז מה, אני לא מבין. הרי זה רק מחשבה, זה כלום, זה סגולה כזאת, זה לא עושה כלום, אז מה הבעיה? אז הוא רוצה להגיד תירוץ מעניין. מה הדין אם אני חשבתי שאני בצהריים הייתי רוצה לאכול פלאפל? האם זה כבר עכשיו נהיה טעם של פלאפל? מי יודע. רב חיים, לא. זה היה נהיה טעם של פלאפל בשעה שאני לא אס. אז מילא יכול להיות שהלעיסה נחשבת כן כמעשה. ולכן אמרנו הרי, מעשה אסור, מחשבה מותר. ופה זה כבר מחשבה עם מעשה, אולי בגלל זה זה אסור. על הדרך הוא מביא שהוא שאל פעם את אבא שלו חושייה. כתוב שאם יש תחומים למעלה מעשרה טפחים, אז איך אליהו? אז אליהו לא יכול לבוא בשבת. הגמרא שואלת, אז איך היה שאליהו הגיע, הוא היה בתחילת השבת פה, והוא היה שם בסוף השבת, איך הוא הגיע? מה? על ברית. לא על ברית, הגמרא שואלת. עונה הגמרא, אז עכשיו יש חתם סופר. החתם סופר אומר שאליהו הנביא, יש לו פעמים שהוא בא בגוף, ויש פעמים שהוא בא רק ניצוץ נשמתו. כל הבריתות, הוא בא, הוא לא בא. הוא בא, ניצוץ נשמתו מגיע. אז הוא יכול להיות באלף בריתות באותו רגע, וגם אין בעיה של תחומים. אבל אם הוא בא בגוף, אז הוא אמר לו, הוא שאל את אבא שלו, אבא, מה הגמרא שואלת, איך הוא היה פה בתחילת השבת ופה בסוף השבת? יכול להיות שפה הוא היה בגוף. ואז הוא התהפך להיות נשמה, ואז כבר אין תחומים, ואז הוא הגיע ושוב הפך, תודה רבה רב חיים, ואז הוא שוב הפך להיות גוף, אז מה הבעיה? מעדיף שלך מעשה. אז רב חיים, אז הרבה שלא אמר לו, לא, הוא לא בא אף פעם גוף. אם הוא היה בהתחלה גוף ואז הוא הפך לנשמה, זה נטילס נשומי. אמרתם עכשיו שהוא לא בא... אבא שלי מסתום אמר את זה רק בבדיחות. אמרתם הרגע שהוא לא בא אף פעם לגוף, הוא לעתיד לבוא איפה הוא בא. אני אמרתי דבר כזה? לא, אמרתי שהחתם סופר אומר שלפעמים הוא בא בגוף ולפעמים הוא בא בניצוץ נשמה. אבל גם אם הוא בא בגוף לא רואים אותו. הוא יכול להסתתר. למה? איך הרב אומר? לא יודע למה אתה מכניס מילים יותר. בבעלתך כתוב. אם הוא בא בגוף, אז הוא רואים אותו, עובדה שלא רואים אותו. רואים אותו. מה לא רואים? בטח שרואים. בטח שרואים. לא יודעים. לא יודעים שזה הוא. בפרשת בעלותך כתוב, תאכלו במלוכה ובשתו בפרור. עכשיו המסבירים של הרשעים, זה היה... זה הגמרא, כן. אני אומר, זה יכול להיות שמה שכתוב את אשר תופו איפו, זה הולך גם על הרשעים. אתה עשר. התוספות לא אומר כמוך, מה אני עושה? זה בעיה בתוספות, כן? רגע, הוא לא אומר כמוך. אבל הוא אומר אחרת. תוספות אומר שאסור לחשוב, הרי כתוב בזמות שבת, הרהורים מותרים. נכון. מה הרהורים מותרים? הערעור מותר לחשוב שבעסק שלי אני אעשה ככה וככה ביום ראשון. אז רק ערעור, אז זה מותר. אבל פה שהמחשבה מועילה בשבת, אז זה אסור. זה מה שתוספות אומר. עד כאן הקפה שנייה. מה זה כמות מסוימת של מן? צריך לחלק אותו על פלאפל, מרק, וזה. יכול להיות. קומפות, הכל. אבל יכול להיגמר, מן. יכול להיגמר? כמה אתה אוכל ביום? לא יודע, בכל השבת. האמת היא, זה קושייה גדולה, קושייה גדולה. מה הקושייה? כל אחד קיבל עומר. והעומר, עשירית עייפה. כמה זה עשירית עייפה? 2.5 קילו. אתה מכיר מישהו שאוכל 2.5 קילו? אפילו עד איפה. 2.5 קילו ביום. מה זה? מה זה יותר? זה המון. לא, ביחד עם כל המשפחה. זה גם עם שתייה. מה פתאום? כל נפש קיבל. כל נפש. עומר לגולגולת. קודם כל, מגיע ביום שישי בבוקר.
כל יום קיבלו. היה כפול יום. אבל לא, לשבת קיבלו פעמיים. הוא יכול להגיד את זה ככה ליום הבא. אני שואל אותך, אתה ב-24 שעות אוכל 2.5 קילו? לא, אבל מה שנותר, איש. אבל לא השאירו. כי מה שנותר, איש. אז אכלו כל יום את כל השקיעו. זה היה כולל שתייה, 2.5 קילו. מה פתאום? היה בער. זה היה מטריים, מי שרצה מתתפוזים, רצה קולה. זה היה מהבר, היה מהבר. שאלה אחרת, בנושא של המן, שאל אותי מישהו השבוע, הוא אמר לי שהמפרשים מדברים על זה, את לא הספקתי לראות, אמר לי, מה זאת אומרת 2.5 קילו לכל נפש? ואם זה היה ילדים, מה הם צריכים כל כך הרבה? לא, אז הם רצו שיהיה ממתקים. אני שואל על המבוגרים, מבוגרים לא צריכים כל כך הרבה. אבל אחד יש לו בלי עין הרע, הוא ואשתו, וחמישה פיצקלה. הוא צריך לסחוב כל יום 12.5 קילו הביתה? מה יעשה עם זה? הם מפזרים את הפירורים. כתוב לגבי פסח. הם מפזרים פירורים. הילדים מפזרים פירורים? כמה? כמה? 2.5 קילו זה אמור. אמא שתייה זה בסדר. אמא שתייה זה 2.5 קילו לבד. טוב, עכשיו, מה? אתה אומר שמשה רבינו היה 5 מטר, אז הוא אכל הרבה. אני לא, אני שואל, זה מה שאתה מתכוון לומר. אולי הוא היה אנשים יותר גדולים. מישהו העיר? מה מישהו העיר? שהמחשבה שהקחת את המשקל. אחד רצה לאכול שניצל. הרי דור הבקור היו גדולים, לא? המחשבה שינתה... קילו שניצל? כמה יש עליך? לא קילו שניצל. מקילו, מן, הפך להיות שניצל אחד קטן. למה זה נהיה שניצל? שהוא לא רוצה לאכול יותר משניצל. כמה שהוא רוצה לאכול? זה כסף אותו. אתה ממציא ניסים. אין לי בעיה שאתה ממציא ניסים, רק תביא ראיות לזה. לא, אבל הוא שם לו שתי חדמה לבולד. זה היה אוכל שמימי בכלל, זה לא בגולי דברים, לא... אוכל שמימי, נו, ואז מה? זה נגלה ביבלים, וזה לא... זה היה נגלה ביבלים. לא, נכון. אז משם שם לכהן והבנים שלו, איך הם הספיקו לאכול את כל הקורבנות שהיו צריכים לאכול? שם זה באמת היה נס, זה כתוב. אני אומר, להמציא ניסים קשה לנו, אבל אם כתוב, אז זה כתוב. היה ניסים. אבל הם היו גדולים מאוד, כתוב שהוא עבר עם הגמר, מתחת הרגליים שלו. אתה אומר שהם היו אנשים גדולים, אז זה הוא אמר פה לפני 10 דקות. בסדר, רבותיי, אם כבר הזכרנו שאלות... היה להם תאום. אם כבר הזכרנו שאלות היסטוריות, כלומר, לא מהפרשה שלנו, אז חבר שלי פגש אותי לפני שבועיים. הוא אמר לי, תסביר לי, למה משה רבינו אחרי כל מכה, היה צריך להתפלל שהמכה תפסיק? כאילו זה לא היה מתואם מראש. הרי כל העסק היה כאן, כמו שאומרים היום בלשון בעגה הרחובית, משחק מכור. בגלל פרעה. אז אם המשחק מכור, כאילו, אז הכל מתוכנן. תביא, תגיד לו את זה, הוא לא יוכל לשחרר, נפסיק את המכה, נביא עוד אחד. מה הבעיה? למה? ויצעק משה אל השם, ויצעק! התאמץ בתפילה, מה שהיא אומר, למה? כי פרעה ביקש ממנו. אז מה אם פרעה ביקש? השם אמר שככה זה יהיה, לא? אולי השם גם אמר שיתפלל, ואז ככה זה יהיה, כל השם. אז למה אתה צריך להתאמץ בתפילה? העסק הכי מסודר, העסק מסודר. אתה שולח אותי, אני הולך אליו, הוא חוטף, הוא אומר לי די, אני אומר לך די, למה כל ה... רש"י אומר, התאמץ בתפילה. שפרעה יראה שהוא מתאמץ. הפרעה ראה שהוא מתאמץ, פרעה מביא מה זה תפילה. כדי שיהיה קידוש השם. כדי שיהיה קידוש השם. טוב, לא עניתי לו, מה, אני חייב לענות? נהניתי מהשאלה, אני חושב עליה, השם תרחב עליי, אולי נמצא גם תשובה. כדי שיהיה קידוש השם אולי. אפשר להגיד איזה ניסיון לתלוץ? אפשר להגיד... כדי שלא היה מגיע לפרעה שיפסיקו את המכה, כמו שיהיה מתאמץ, כדי שזה יוכיח שזה באמת לא מגיע. אז מה שאתה אומר, אותו חבר אמר לי, שהוא שאל את השאלה הזאת את רב צבי גרינויז, ורב צבי גרינויז אמר לו שרב חץ קלווינשטיין אמר את מה שאתה אומר, שבעצם המכה הייתה צריכה להיות כל הזמן. למשה. היה שמשה רבינו ביקש שיפסיק. אז היה צריך להתאמץ בתפילה. זאת אומרת, מכה דם היה אמור להיות שנה שלמה.
כאילו, אז מה הפירוש? והמצרים היו יכולים להחזיק מעמד שנה שלמה בלי מים? משלם לישראל. מה? היה להם כסף, כן. כמה הם אפשר לשלם? רגע, ואחרי שנה לפני, אחרי שנה יבוא חוק התפודע? לא! וגם התפודע צריך להמשיך. מה, ביחד? למה לא? ביחד? אני אומר לך מה הוא אמר לי בשם רב חסקי לוישטיין. אני לא שמעתי את זה מרב חסקי, אז אני גם לא יודע מה הפרטים של מה שהוא אמר. זה הרעיון שהוא אמר. אם הוא אמר את זה באמת, אז גמרנו, נקבל את זה. זה חידוש. זה היה צריך להיות 10 שנים של מכות, ביחד, הכל ביחד. לא 10 שנים, למה 10 שנים? שנה. שנה שלמה דם, שנה שלמה דם, צפרדע, קינים, מה הוא? צפרדע קטן שהוא אמר לו תתקל מכה. גם ככה הרי דבר היה עם כל מכה ומכה. בצפרדע כתוב שהוא אמר לו תתפלל מחר, לא היום. נכון. זאת אומרת שהוא יכל להתפלל היום, הוא גם יכל להתפלל מחר. נכון. תתפלל היום שיגמר מחר. הוא יכול להתפלל שיגמר היום אולי. מה? מחר הוא נתפלל היום שיגמר היום. לא, הוא לא רוצה שיהיה היום. מתי יעתיר לך? נו בסדר. אתה רוצה היום, היום, אתה רוצה מחר, מחר. אז מה אתה רוצה להגיד? אולי הוא היה צריך גם להתאמץ בתפילה. זה לא היה משחק מחור מראש, כי הוא יכל היום, יכל מחר. אני לא מבין מה אתה אומר. המשחק היה מחור או לא? ודאי שכן. זה שפרעה אומר היום או מחר, בסדר, השם יודע מה הוא אומר. אבל השם אמר לו... אז צריך שמשה רבינו יתאמץ, להגיד לו, אין לו בכל זאת אולי נעשה את זה מחר. כן, כן. מחר, זה לא מה שהשם אמר. הכל מזה בשביל לעשות כאן בלגן קצת, אז מה... זה לא משהו שמשה רבינו ימציא, או שמשה רבינו מבקש. זה היה התוכנית. טוב, רבותיי. אפשר להתחיל את השיעור עכשיו? רק עכשיו להתחיל את השיעור? זה היה לא לפי הסדר, עכשיו נעשה לפי הסדר. מוריי ורבותיי, שלום וברכה, פרשת משפטים, תשע"ט. מעניין מאוד, איפה מתחיל הטור והשולחן ערוך? איפה הם מתחילים? באיזה הלכות? תור ושולחן ערוך. תור ושולחן ערוך. מתחילים באור החיים. מה זה אור החיים? בן אדם לחברו או בן אדם למקום? גם וגם. מה זה אור החיים? איך אדם צריך להתנהג? ביום יום בן אדם למקום. אחר כך מה בא? יורד דעה. מה זה? בן אדם למקום. הרמב״ם, איך מתחיל את הספר שלו? מדע, אהבה, מה זה? בן אדם למקום. שפועל. התורה, מיד אחרי הר סיני, באיזה הלכות היא מתחילה? בן אדם לחברו, כי תקנה ודברי. חושן משפט. אז השאלה היא, מה ראו הרמב״ם וגדולי הפוסקים? זאת אומרת, התור בשולחן ערוך, להתחיל מאור החיים, להתחיל ממדע אהבה, שזה הכל בן אדם למקום, כשהתורה מראה לנו שצריך להתחיל עם בן אדם לחברו. בדיוק כמו עם המזוזות. טה-טה-טה-טה-טה. אז בעמוד 8 שלח הרב בצבל, שהשם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שבוע לישראל, אמן. שלח דבר נפלא. הרי ידוע ומפורסם שאנחנו קוראים לחג הזה חג הפסח, והקדוש ברוך הוא איך קורא לזה? חג המצות. למה אנחנו קוראים לזה פסח? בזמן שהוא קורא לזה מצות. ושמע, הוא קורא לזה מצות כדי לכבד אותנו. מה זה המצות? שלכתך אחרי במדבר, בארץ פזורה, ואפילו לא הספיק וצקם להחמיץ, סמכו על הקדוש ברוך הוא, אז הוא מזכיר את זה. מה אנחנו מזכירים? שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל. אנחנו אוהבים אותו, מזכירים את החסדים שלו, הוא אוהב אותנו, מזכיר את החסדים שלנו. וממילא אותו הדבר פה. הקדוש ברוך הוא מתחיל עם מים בן אדם לחברו. עם ישראל הוא מתחיל עם בן אדם למקום. איזה חסדים שלנו? איזה חסדים שלנו? שאלה, אחזרתך אחריים במדבר בארץ לא זרועה. מה אתה אומר? לא, הוא שאל מה זה המזוזות. מה אתה אומר? זה המזוזות והמשקוף, כן. המזוזות והמשקוף. ויש עוד הרבה על הסדרה הזאת. הלכתך הרי במדבר זה המצוות שהם שמרו במדבר? לא, זה שהם הלכו בלי לחפש אוכל לפני זה. יפה מאוד. הרב ברוך בוקרה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, הוא עבר שבוע שעבר ניתוח. בכל אופן, אז הרב ברוך בוקרה אומר, ואלה ראשי תיבות, ליהודים הייתה אורה ושמחה. שבת מברכים. חודש אדר. חודש אדר. ליהודים הייתה אורה ושמחה. אבל, יש כאן רמז יותר. אשי אומר שכתוב, אלה פוסלת הראשונות.
ואלה, מוסיף על הראשונות. אומר, אם אדם עושה תשובה מהיראה, אז זה פוסל את הזדונות, וזה הופך להיות גלגות. אבל אם בן אדם עושה תשובה מאהבה, אז זה מוסיף, זה הופך להיות הרי זכויות. ואלה, כשאדם עושה ליהודים הייתה אורה בשמחה, הוא עושה את זה בשמחה את התשובה, אז במילה מוסיף על הראשונות, כי זה הופך להיות זכויות, וזה הופך להיות חלק מהחשבון בנק החיובי שלו. זה היה בעמוד 13. עכשיו עמוד 15, כי תקנה עבד עברי. האם יש שוני בין מכירת עבד עברי למכירת עבד כנעני? על האבן או לא על האבן? יפה מאוד, יפה מאוד. העבד כנעני, יש אבן גדולה במרכז השוק, מעמידים אותו, חבר'ה, מי רוצה לקנות? זה בא, בודק את האצבעות שלו, את השרירים שלו, כל אחד ממשש אותו, ככה בודקים, עבד. כמו כבד. אבל יהודי, אם מוכרים עבד עברי, אסור לעשות את זה. כתוב לא, אסור לעבוד בו עבודת עבד, וגם אסור למכור אותו ממכרת עבד. מה זה ממכרת עבד? מכירה פומבית, אסור. צריך לעשות את זה בכבוד, בבית הדין, בדיסקרטיות, ככה עושים. זאת אומרת, למרות שמדובר פה על גנב, מוכרים אותו כי הוא גנב. ואף על פי כן התורה מקפידה על הכבוד שלו. דרך אגב, מה היעדים אם הוא גנב 500 שקל ורוצים למכור אותו והוא שווה רק 400? מוכרים אותו או לא? נמכר בגנבתו, הוא אומר. לא. בסדר, בטח נמגע בזני אבדו, אבל הוא לא שווה את כל הערך של הסביבה. מה? התשובה היא שמוכרים אותו, והשאר יהיה עליו חוב. אם זה להפך, הוא ישר. מה הדין להפך? אם הוא שווה 500 והגנבה היא 400, אז לא מוכרים אותו. מה הדין אם יש לו לשלם, אבל רק את הקרן? הבעיה היא שהוא גנב, הוא חייב כפל. ובשביל הכפל כבר אין לו. האם נמכור אותו בשביל הכפל? בגנבתו ולא בכפלו. התשובה היא בגנבתו ולא בכפלו. יפה מאוד. זה מה שאמר יהודה על בנימין, אותו סיפור. וזה יש לו. כן. בקיצור, התורה אומרת שחייבים להתייחס אליו בכבוד, לא למכור אותו בצורה מבוזה, לא להתייחס אליו בצורה מבוזה, למרות שהוא גנב, צריכים לכבד אותו. מה יוצא אם כן, כשיש אדם שהוא לא גנב, צריכים גם לכבד אותו? כל שכן. כל שכן. צריכים לזכור את זה, שאפילו את הגנב צריכים לדאוג לכבוד שלו, כל שכן כשמדובר על אדם שהוא לא גנב. אז הוא מביא פה בעמוד 15, הרב שמואל איזיקוביץ', סיפור מאוד מזעזע. היה מלמד בחיידר, שכנראה ביזה איזה ילד, וזהו, אחרי זה הילד עזב את החיידר, וההורים שלו סיפרו שהוא הלך לארץ ישראל ללמוד שם. עברו 20 שנה, יום אחד, אחד מהחברים שלמדו איתו בכיתה הזדמן לאיזה בית חולים לחולי נפש לעלים. והוא מצא את החבר הזה. אז הוא אומר לו, מה אתה עושה פה? אבל אני כבר 20 שנה פה. ההורים סיפרו שהוא הלך לארץ ישראל, כי לא רצו לספר שהוא... השתגע. כן, אבל האמת שהוא כבר 20 שנה פה. מאז שהמלמד ככה ביזה אותו, רץ אותו תלמיד, אמר למלמד הזה, אתה יודע מה עשית? הוא 20 שנה בבית חולים לחולי נפש. הלך המלמד, אמר לו, באתי לבקש ממך סליחה. הוא אמר, באתי לבקש ממני סליחה? תודה רבה לך. אני כבר 20 שנה מת, עכשיו אתה בא לבקש סליחה? לך מפה. הוא התחנן וזה, בסוף אמר, אתה יודע מה? אין בעיה, אני מוכן לסלוח לך. אבל אז ביזית אותי לפני כל הכיתה, תביא הנה את כל הכיתה. לא? אמר המלמד, בסדר. הבעיה היא שהוא הלך לבדוק, קיבל מהחיידר את כל הרשימה של התלמידים של אותה שנה. התברר ששניים מהם כבר לא נמצאים, כבר נפטרו. ועוד ארבעה הם חסידי חב"ד, אחד שליח בבומביי, תרודו, אחד שליח באוסטרליה, ואני יודע איפה עוד. ועוד ארבעה בארץ ישראל. טוב, אמר, אני צריך מחילה, אני אביא אותם. הלך למשרד סוכנות נסיעות. ביקש כרטיסים לכל איזה אחד לאוסטרליה, אחד הודו, ארבעה מארץ ישראל, כמה זה יעלה לי להביא אותם לארבעה ימים הנה? זה עולה 17,000 דולר. זאת אומרת, לא 17,000 דולר, אלא 17 משכורות זה יעלה. הוצאה גדולה.
ואז הוא הלך לרבי משה פיינשטיין לשאול אותו אם הוא חייב להוציא כזאת הוצאה גדולה בשביל הסליחה. אמר לו, רבי משה, אתה לא מתבייש? זה זול. אתה לא מתבייש? אם היית פוגע במנהטן עם המכונית שלך באיזה קושי, והיו תובעים אותך לבית משפט ויש סכנה שתיכנס לכלא לשנתיים, למה היית מוכן לשלם של עורך דין? הרבה יותר. היית אז בא לשאול אותי אם לקחת עורך דין? לא, בשביל לצאת מהמאסר אתה מוכן לשלם כל הסכום. הכנסת בן אדם ל-20 שנה מאסר, אתה בא לשאול אותי אם להוציא את הסכום הזה? מה הוא עשה? סיפור הזה היה בעבור 15. לא, מה הוא עשה? לא יודע, לא התייעץ איתי. אם מזל כזה, אתה מסתכל את כל האחרים לבית הקברות, ששנת תמונים משמעת. לא, מה זה קשור? לא קשור. אם זה שהוא פגע בו נפטר, צריך לתת לו. נכון. יש סיפור ידוע מרב, איך קראו לו, רב זלמן, לא רב זלמן, רב איסר זלמן. רב איסר זלמן בא לבחון פעם בחיידר, והיה ילד אחד שלא ידע. והוא ניסה להסביר לו, הוא לא, הילד לא תפס. רבי סזלמן מלטר. כן. הוא לא תפס, הוא לא תפס, עוד פעם, עוד פעם. אז רבי סזלמן ביקש סליחה ויצא מהכיתה, והתחיל להסתובב הלוך ושוב במסדרון. אז באו שם לראות מה הוא עושה. שמעו אותו אומר לעצמו שהלבנת פנים זה כולל גם ילדים. וחזר על זה, להחזיר את זה לתוך הלב שלו, שהלבנת פנים זה כולל גם ילדים. אז הוא חזר לכיתה, ועוד פעם התחיל להתלבט עם הילד הזה, להסביר לו את השאלה ולרמוז לו את התשובה, וככה וככה. גם עם הילדים שלנו זה לא, זה קורה לא פעם, שאדם צריך לדעת, אם פגעת בילד לא בצדק, צריך לבקש סליחה. צריך לבקש סליחה. אבל ילד בכל פעם מצווה, אין לו את הכוח למחות. כן, אבל צריך לבקש סליחה, אז תשמור לך את זה עד הכל מצווה. אבל לבקש סליחה צריך. כן. חיידה בו שהוא מגיע לבר מצווה, אז להגיד לו ש... וכי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, ואם מזבחי, תיקחנו למות. ומכה אבי ואמו, אותי אומר. אז הרב דוד שמואלי שלח לנו פה בשם אחידו, בספר נחל קדומים, שהוא אומר כך, בעצם כל אדם שרצח מישהו אחר, כל אדם שרצח מישהו אחר היה צריך להיות פטור. ולמה? אולי הוא היה טרפה. מה תגיד, עשינו מבחן לאחר המוות, ראינו שהוא לא היה טרפה, כן? למה? כי לא מצאת שום חור בזה, יכול להיות שהחור היה בדיוק איפה שנכנס הסכין. אז למה הוא לא פטור? אז איך אתה יכול להרוג בן אדם? אומרת הגמרא מסכת חולין, לומדים, הולכים אחרי הרוב. מאיפה יודעים שהולכים אחרי הרוב? כי אתה הרי שוחט בהמות. איך אתה שוחט בהמה? אתה מכירים את זה למזבח? אולי זה היה טריפה. רואים שהולכים אחרי הרוב. אז מילא, כי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, איך אתה הורג אותו? התשובה היא, מי מזבחי תיקחנו למות. זה שבמזבח אפשר להביא קורבנות, זה ראיה שהולכים אחרי הרוב. ממילא, מי מזבחי תיקחנו למות. בגלל שרוב הבאות לא טריפות. נכון. בנפשות לא הולכים אחרי הרוב. מה? בנפשות לא הולכים אחרי הרוב. בנפשות לא הולכים אחרי הרוב. לא טריפות, בנפשות. להרוג אותם. לא הולכים אחרי הרוב. בטח שהולכים. כאביבים ומות יומת, הוא כאביבים ומות יומת. מי אמר זה אבא שלו? זה מה שהכי דור אומר להמשך. לכן זה נשמח. במומנס לא הולכים אחרי הרוב. ונפוש הזה גם שאולכים. הפוך, אם כל הבייסים חייבו אותו... לא, זה נושא אחר. אני מדבר עכשיו על סתם, על רוב. רוב, אם רוב הבייסים חייבו אותו. אבל זה כשאולכים אחרי הרוב. מכה אבי ואימו מות יומת, למה? כי זה אבא שלו. מי אמר זה אבא שלו? כי רוב אימא, אתה חרבל. זה מה שאומר החידו. ההפך, במומנס לא הולכים אחרי הרוב. להוציא, אי אפשר בגלל שיש רוב. להוציא כסף ממישהו, לא הולכים אחרי הרוב. יש סיפור כזה מהבייס ישראל מגור, האדמו"ר מגור.
בא אליו פעם בחור שאמר שהוא לומד בישיבה וההורים שלו רוצים שילך לאוניברסיטה. שאל אותו, ולמה הוא רוצה שתלך לאוניברסיטה? מה שיהיה לי פרנסה. שאל אותו, ולמה אתה חושב לשמוע בקולם? אז זה אבא. אמר, מי אמר זה אבא שלך? אמר, הוא נפל, רוב בילות אחר אבא. אמר, אבל במובן, אז לא הולכים אחרי הרוב. הכי דומש, זה הסמיכות. הוא בדיוק. לכן זה מכי אבי. להמשך של הכי דום. כן. יש לי חבר שקוראים לו הרב בן ציון גולדברג. והרב בן ציון גולדברג יש לו אח. שהאח הזה, בת שלו, ילדה קטנה, חלתה לו עלינו ב... חלתה לו עלינו בסרטן ונפטרה. והוא הוציא אחרי זה ספר שנקרא ורפו ירפא, על כל ענייני התפילות והנושאים האלה שקשורים למצב שבן אדם חולה. אז שם הוא מביא, הבאתי פה הרבה דפים מהספר הזה, אבל לא נגיד את כולם. אז זה דברים מעניינים, מעמוד 23 עד עמוד 40. הדבר הראשון, רב חיים וולוז'ינר שואל, איך אפשר להתפלל על חולים? מה אתה חושב, שהוא נהיה חולה בטעות? זה מה שכתוב, ורפא ירפא. זה מה שבא לחדש. זה התורה מחדשת שרופא יכול לרפא, אבל מה פתאום אנחנו מתפעלים? הקדוש ברוך הוא עשה אותו חולה? כן. בשביל מה? כי איזה תשובה, וזהו. מה זה קרה לרופא? אה? מה זה קרה? אבל על רופא יש לך אתר בתורה. ורפא ירפא. אתה רואה שצריך על זה אתר. מי נדע? מה? מי נדע? לא שומע. הכל צמח על הרפא. בניין אב? מה זה בניין אב? מפה, שאתה רואה... בניין שהאבא בונה לבן שלו לחתונה. מה נוגע פה? כמו שרואים שבן אדם חולה, זו שאלה, איך מותר לך ללכת לרופא? אז אתה רואה שהתורה התירה. התירה באופן מיוחד שהרופא יוכל לרפא. ברב חיים וולוז'ינר אומר, מה זה החוצפה הזאת? תשמור חסר אותו חולה. אתה יודע, היה פה בבני ברק יהודי צדיק גדול שקראו לו רב עזרא ברזל. הוא לא הכיר אותו? היה מהצדיקים, מהצדיקים הגדולים. אז רב ראובן קרליץ', שזה הצדיקים בחיי, היה אומר לי שרב עזרא ברזל היה רואה אמבולנס נוסע. אתה יודע, מה אתה הולך לרופא? הוא עשה אותך חולה? תלך למי שעשה אותך חולה. אז בדיוק צריכים גם כן את ההשתדלות, אבל אנחנו הרי סומכים רק על הרופא. נו, מה קרה לך? הרופא עשה אותך חולה? תלך למי שעשה אותך חולה. כך רב חיים וולוז'ינר אומר, ומילא אומר רב חיים וולוז'ינר, אני אסביר לך. אתה צודק. הבן אדם נהיה חולה כי השם גזר עליו, כי מי יודע אולי עשה עבירות או מה. אתה צודק. יש רק דבר אחד. בתוך החולי הזה שיהודי חולה, יש גם חילול השם. למה חילול השם? הוא רואה את כולם שהוא עשה עבירה. לא, פורים הגויים, ראית? זה שומר שבת, זה מניח תפילין, זה בא לבית כנסת כל בוקר, בסוף הוא נהיה חולה, נו. אז מה אתה אומר? היהודי אומר, ריבונו של עולם, תעשה טובה. עשה למענך והושיענו. לא בשבילי, אבל למענך, ריבונו של עולם. עשה למען שמך הגדול. זה כבר תירוץ שעליו אין תשובה. אתה רב של הקדוש ברוך הוא זה משהו אחר. כך אומר רב חיים וולוז'ינר, מבקים הנה, כשאדם מתפלל על חולה, לדעת על מה להתפלל לו. על מה להתפלל? כבוד שמיים. יש בן אדם חולה, יהודי, שומר תורה ומצוות, יהודי, באופן כללי. פעם מישהו אמר לי, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל לפני המון שנים, מישהו אמר, כשאיזה רופא גוי שאל, מה קורה? אלוקים שונא את היהודים? כל כך הרבה יהודים חולים בסרטן. רופא גוי לא בארץ, רופא גוי באמריקה. הרבה יהודים, מה, אלוקים שונא את היהודים? זה חילול השם. או, אז כאן יש לנו על מה לרכב. ריבונו של עולם, עשה למען חובו אישים. למען שמך. כך אומר רב חיים וולוז'ינר. בא אבני איסוסחור, וזה שני עמודים קדימה. אומר אבני איסוסחור, דבר נפלא. אתה יודע שכתוב, לעולם יסדר אדם שבחו של מקום, ואחר כך יתפלל. קודם יסדר שבחו של מקום, למה צריך קודם יסדר שבחו של מקום? זה אומר פשוט מאוד. בדרך שהתפילה צריכה לעלות עד השמיים, אתה יודע כמה מקטרגים יש. נסים להגיד,
אתה עושה, אתה דבר של עולם, אתה מלך אביר, מלך ברוך, מלך גדול, מלך דובר שלום, מלך אדור, מלך ותיק, מלך זב, מלך חי העולמים, מלך טוב ומיטיב. בנו של עולם, תעשה טובה, יש כאן בן אדם חולה, שמה יגיד המקטרק? זרוק, זרוק את התפילה. הוא אמר, מלך, מלך טוב ומיטיב, אתה אומר לזרוק את זה? כבר אי אפשר לזרוק את התפילה. העולם יסדר אדם שבחו של מקום, ואחר כך יתפלל. על ידי זה הוא מסיר את כל המזיקים האלה שרוצים לקטרג, והם לא יכולים כבר לעשות כלום. אז הוא אומר, ולכן כתוב בתהילים, מהולל אקרא השם, ומין אויבי יבשע. על ידי שאני משבח את הקדוש ברוך הוא, על ידי זה מין אויבי יבשע. למדנו דרך איך להתפלל, סדר שבחו של מקום, ואחר כך להתפלל. איזה עמוד זה היה? זה היה בעמוד 26-7, מאבני איסוס חור. ויש אחרי זה עוד דברים יפים, אבל על זה אתם תראו כבר בבית. מה זה 10-25? 10-25? לא, 10-25. כן, השעון. צריך להפוך את השיעור, להתחיל את פרשת שבוע. טוב. ביאנקה לגלינסקי, בסוף יורב היה לא שמע. והיה לו איזה חיידק באוזן שהרס לו את השמיעה. אני זוכר, ראיתי אותו בלדרמן, היה מסתכל על הבלקון, על הפה שלו. היה עומד על הבימה ולא שומע. אז היה מסתכל על הבלקון, על הפה שלו, בשביל לראות מה הוא אומר. אז היה אצל איזה רופא. אז הרופא הוא אומר לו, הרב, למה כתוב שהטוב שברופאים לגיהנום? הוא לא ענה. אז הוא היה בטוח שלא שומע, אז אמר לו, כבוד הרב, למה הטוב שברופאים לגיהנום? לא ענה. כבוד הרב! אז הוא אמר לו, מה נראה לך שאני לא שומע? רק אני... אין לי מה לענות לך, קודם תביא אלי את הטוב שברופאים, אחרי זה נדבר. טוב, אז הוא הביא שזה בדיחה, הוא לא נעלב, אבל בכל זאת... אז טוב, זה התירוץ הידוע, הטוב שברופאים זה אדם שחושב שהוא הטוב שברופאים. ממילא הוא לא מתפלל רפואינו, ממילא הוא לא עושה קונסוליום, הוא לא מתייעץ, אז הוא דורך על גופו, ולכן הוא הולך לגנו. עכשיו רבותיי, בואו נלך קצת לדיני נזיקין. איזה עמוד? בלי עמוד. אדם... שור של אדם, נגח את השור שלי, הרג אותו. מי לוקח את הנבלה? הניזק. זאת אומרת ככה, היה לי שור, עכשיו אין לי שור. עכשיו בוא נתשלם לי את השור, מה אין בעיה, נשלם לך. קודם כל תתפטר מהפגר, תמכור את זה, בשפרעם הם קונים זה. ואחרי זה, את ההפרש, מה אין בעיה, נשלם לך. איך תשלם לי? אמר, אידיס, אידיס. באמת רק אידית אני משלם. אני מזיק, אני משלם אידית. מה זה אידית? או קרקע אידית, או מטלטלין. איזה מטלטלין? כל המטלטלין. אפילו סובין. כל המטלטלין זה נקרא אידית. אבל שזה יש אובי... אז מה זאת אומרת? בוודאי. אומר לך, כן, סוף שנה, אני אוסף את כל הכיסאות השבורים מכל החיידרים בבני ברק, אני מביא לך סמי טריילר, ואתה מוכר את זה לסינים, ויש לך את כל הכסף. תגיד לי, מה אני עשיתי? תגיד, מה, אני חטאתי? הרגת לי את השור, תביא שור, תעזור אותי עכשיו, קח את הנבלה, קח את הכיסאות שלך. או שיביא כסף. איפה הצדק פה? איפה הצדק? למה אתם שותקים? הדין הזה הוא לא נכון לגבי הכיסאות. בטח שהוא נכון. אני ראיתי אחד הפוסקים שזה מביא את זה, אולי הרב פילברשטיין, שרק אם יש לו, הוא ייקח, יש לו איזה מפעל של סבונים, הוא ייתן לו את הסבונים, אין לו מה לעשות עם זה. הוא לא יכול, אין לו אפשרות למכור, הוא צריך לפתוח חנות בשביל זה, לא עכשיו, הוא צריך להשקיע בשביל זה. רש"י אומר, הוא יכול לתת לו סובין. אם הוא לא יכול למכור כאן. כל מטלטלין נקראים עידית. ולמה? כי אם זה לא נמכר פה, נמכר שם. לא, אין לך מה לעשות עם זה בארץ, נמכור את זה לסין. הם קונים. והסינים קונים את זה? כן. רואי ורבותיי, רואי ורבותיי, כתוב בתורה כי ייגח
לקשור את איש, או כי ייגח שור איש את שור רעהו. למה כתוב כי ייגח? מה הוא עשה? הוא נגח או שהוא הרג? אז למה כתוב כי ייגח? על זה אומר האלשיך, והביא לנו את זה הרב דוד שמואלי בעמוד 52, וזה אומר האלשיך דבר נפלא. למה כתוב כי ייגח? כי השור פה הוא רק סרסור. אתה יודע מה באמת קרה? קרה שהגיעה איזה סיבה, עונש, ניסיון, לא יודע מה, הגיעה איזה סיבה שלך יהיה נזק, עוגמס נפש. ועכשיו השור היה הסרסור, לכן הורגים אותו. הורגים את השור. אבל זה רק הוא הסרסור. מה זה סרסור? שליח. אבל הסיבה האמיתית שזה קרה, זה כי הגיע לך. התורה בסופו של דבר אין בעולם אפשרות לשלם נזק לבן אדם, אלא כן תיתן קנסות. תיתן קנסות, תפצה אותי. אבל אתה מבין לשלם את הנזק, לעולם לא תוכל לשלם את הנזק. אז למה זה מגיע לי? אם זה הגיע, זה הגיע. זה מה שאומר האלשיך הקדוש. לכן כתוב כי ייגע, ולא כתוב כי ימית. הוא רק נגע, הוא רק היה סרסור. הדבר האמיתי זה מה שנגזר בשמיים. נגזר שיהיה לך את העוגמס נפש הזאת. מה? טוב. עכשיו כתוב כי ימצא, איך כתוב שם, אם במחתרת ימצא הגנב. זה סיפור נחמד, מפורסם, שהיה פעם הגנב של העיירה, החליט לגנוב פעם בבית של הרב. איך נכנסים? חכים שחברו את האש, האש תתקבל, והערובה תתקרב, נכנסים דרך הערובה. אז הוא עשה את זה, הוא חיכה שתיים בלילה, נכנס דרך הערובה, הוא עושה את... הגיע לסלון, נופל מול הרב. הרב יושב ועומד. מה עושים עכשיו? אז הרב מסתכל עליו ואומר לו, מה קרה, באת בשעה כזאת, אה? אז הוא אומר, הרב, יש לי איזו שאלה דחופה. הוא אומר לו, מה השאלה? הרב, איך יוצאים מפה? זה השאלה. אם במחתרת ימצא הגנב. זה הסיפור הזה נמצא בעמוד 57. אחרי זה יש פה כמה שאלות מאוד מעניינות, לא נספיק עכשיו לעבור עליהן. כמה שאלות מאוד יפות ומעניינות מהרב זילברשטיין, עמוד 58-59, אחר כך בעמוד 64-65, שאלות מאוד יפות ומעניינות. בעמוד 64 זה שאלה מזעצעת. בעמוד חנות כלי כסף, נכנסה אישה עם עגלה עם תינוק, והיא אומרת, אני צריכה לראות חנוכיה, אבל משהו... רביש, משהו טוב, המוכרת מאוד שמחה, הביאה חנוכיה מיוחדת, אומרת לקליינטי, אני חייבת להראות את זה לבעלי, אבל אל תדאגי, אני משאירה פה את הילד, כוח חוזר, בסדר, משאירה את הילד, ברור שהיא תחזור, הלכה ולא חזרה, היא יוצאת לחפש אותה המוכרת, היא רואה שאישה ברחוב עומדת וצועקת, לקחו לי את הילד. מה התברר? שהגנבת הזאת קודם גנבה ילד, כנראה אימא לא שמה לב רגע, לקחה את הילד, נכנסה לחנות, הכירה את הילד, לקחה את החנוכיה. עכשיו השאלה, האם המוכרת חייבת או לא? איזה דין יש למוכרת? שומר שכר. שומר שכר. למה שומר שכר? היא מקבלת מזכורת. אבל היא לא התרשלה פה, כל אחד היה מקבל. אונס, אונס. האם זה נקרא אונס בגלל זה? אונס. למה זה נקרא אונס? כי לא צריך לחשוב על זה. גם הבעל הבית היה עושה אותו דבר. בדיוק, איפה שהיא תדע את זה גם? איפה שהיא תדע? היא לא יודעת, נכון? עכשיו היא נקרא אונס. לא קשור אם היא יודעת או לא יודעת. אז הרב זילברשטיין אומר ודאי שזה נקרא אונס, ואפילו שהיא שומרת שכר היא פטורה, כי זה אונס. אבל זה דרך לקבל כזה בדומה. מה?
זה לא מדליק איזה שהוא נורא אדומה להדליק פיקד להשאיר לא, אישה נראית לך נורמלית, משאירה ילד למה? למה תחשוב שזה גנוב הילד? פעם אחרונה בלי לא, לא חינת גנוב, סתם היה עשרה פיקדון להשאיר ילד ודאי אבל הרב זילברשטיין הוסיף עוד מילה שומע? אמנם בנוגע לאם התינוק ייתכן שהיא צריכה כפרה למה? הרי כתוצאה מרשלנותה אפשר היה לקחת לה את התינוק והרי המאורע הזה נמשך מספר דקות וכל אותה העת השיחה האם דעתה מהתינוק וזו פשיעה כלפי התינוק ויש תקנה מיוחדת בגמרא שאישה תיקח את התינוק קדימה כדי שלא יגנבו לה אותו אז איך את משאירה את התינוק ככה? אז האמא הזאת צריכה כפרה אבל הבוחרת היא לכאורה פתורה קיצר, יש פה שאלות מאוד יפות, כמו שאמרתי לכם, ואנחנו עוברים הלאה. מה שאנחנו צריכים כבר להתחיל לסיים. מה זה רק פעם ראשונה לפני שהיא שמעה את הסיפור הזה? כי כאן בעלה כבר יכול להיות. כן, עכשיו התפרתי, זה היה. לפני שהיא שמעה את הסיפור, זה פתורה פעם ראשונה. עכשיו היא שמעה. אחרי שהסיפור מתפרסם, יכול להיות פתורות יהיה. מי המוכרת? כן. למה כל הגנבים למדו איך לעשות את זה? אבל כל האימהות למדו לשמור. אתה שומע את שחות הילדים. לא, כשהגובר מדבר את הילדים. בבני בוי, ילד שאומר... רבותיי, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. איזה עמוד? זה לא עמוד, זה פסוק. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה. אומר על זה האדמו"ר, האדמור אסיף סי צדיק מוויז'ניץ אומר אם כסף תלווה את עמי אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי אתה כוסף, אתה רוצה להיות עמי אני אתן לך את המרשם את העני עמך קח איתך את העני ואיתי אתה כוסף עם כסף אם אתה כוסף להיות עמי את העני עמך מה זה תלווה? תלווה אתה רוצה להיות לוויה אליי. עכשיו בנושא הזה של ההלוואות, מה? איזה עמוד זה היה? זה היה עמוד 81. יש כאן הרבה דברים על זה, אבל בדיחה נחמדה, אחד שיש לו גמח, אמרו לו, תספר קצת מההווי של הגמח. אז הוא אמר, אני אגיד לכם, בגמח יש... צדיקים, בינונים ורשעים. יש אחד, לקח הלוואה 10,000 שקל לחודש. מחזיר אחרי שבועיים. זה? רשע. רשע. למה הוא רשע? הוא אמר, הוא לא ידע לכמה זמן צריך כסף. מחזיר את זה מוקדם, כי הוא רוצה שאני אתחיל לסמוך עליו. הוא יביא עוד פעם ככה, עוד פעם ככה. בסוף, ייקח סכום וייעלם. זה רשע זה. יש אחד, לוקח, מחזיר בזמן, זה נקרא בינוני. אבל יש אחד שהוא לוקח, מחזיר חודשיים אחרי הזמן. זה צדיק גמור. למה? הרי הוא יודע שיותר אני לא ילווה לו, אז למה הוא מחזיר? צדיק גמור. אמרתי את זה כבר? לא נורא, אבל הגמור היה כבר שהוא גמור. טוב מאוד שרב אמור. 53 הדבר הזה נמצא. 93, כן. בדרך אגב, היה פעם יהודי שלא הפסיק ללוות. שעשה הרבה חובות עד שהוא כבר לא יכל לשלם את זה יותר. צדיק? גם זה הרב אמר. גם זה הרב אמר. לא, זה הרב לא. נצא נהג להסתובב. שקט. שרב יגיד עוד פעם. אבל יום אחד הוא הזדקן, הוא כבר לא יכל ללכת לגמחים. אז באו בעלי הגמחים, התחילו לצעוק. הוא אמר, חבר'ה, תירגעו, הכל בסדר. אני עד עכשיו, כל חודשיים העברתי מרובן לשימן. את כמה אלפי דולרים, 90 אל, אחרי עוד חודשיים, 90 אל לידי, אני עכשיו לא יכול להמשיך, תמשיכו את זה ביניכם. למה לצעוק? לא, מה אתה יודע, לפחות היה מי שדאג להחזיר את זה, עכשיו גם את זה. אנחנו אומרים את זה כל יום. אמרת דבר כואב. אנחנו אומרים את זה כל יום. מה? אנחנו מקבלים די מין די, ואומרים כאן. אמרת דבר כואב מאוד, הרב סילמן אמר לי פעם כשאתה בגמרא אתה לומד על בעל חוב תופס לבעל חוב במקום שחב לאחרים מי זה הבעל חוב? זה הלוי או המלווה? היום? לא היום!
שאלתי בגמרא. מי זה הבעל חוב? הלא איבן. המלווה. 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 אמר הרב סילמה, אז היום שאומרים, לא אם יהיו בעל חוב גדול, לא מתכוונים שכל העיר חייבת לו? לא, שהוא חייב. דיוק הפוך, שהוא חייב. אז מה קרה? בזמן הגמרא בעל חוב היה המלווה. היום בעל חוב זה הלא איבן. מאוד פשוט מאוד. פעם אנשים החזירו חובות. אז מי היה בעל החוב? המלווה. אבל מחזירים לו. אז הוא בעל החוב. היום אף אחד לא מחזיר חובות. אז מי בעל החוב? אני לא יודע. כן, זה מאוד לא פשוט. מאוד מאוד לא פשוט. כמו שאמרנו, יש כאן את הנושא של שבת. אז א', שאלה מעניינת מהרב זילברשטיין. איזה פרק זה בחומש? לא זוכר, חב ג'. יש פה שאלה מהרב זילברשטיין. לגבי הנושא הזה, הרי בליל שבת רגילים לברך את הילדים. לא כולם. אצלכם מברכים כל שבת? אצלכם? כן? אתה יקי. אבל אצל הליטאים, משום מה, לא יודע למה, פספסו את ה... אצל החסידים, אצל החסידים. אצל החסידים כן או לא? כן. אבל אצל הליטאים לא מברכים. אצל הגינה, גם הוא אומר אצל החסידים גם. היקים כן או היקים לא? אצלנו היקים, בטח. החבדניקים, כן. גם בנושאי שם. בכל אופן, רבותיי, אז בא יהודי, שואל את הרב זילברשטיין, שהוא חזר בתשובה, ואבא שלו לא. מגיע ליל שבת. הוא צריך לקבל ברכה מאבא. השאלה היא, אדם שמחלל את השבת, מחלל את השבת, בליל שבת הוא בא לברך את הילד שלו. יש לזה טעם או לא? שם הלך הרע, אומר, כיבודיו. כיבודיו, אתה אומר. אז הרב זילברשטיין אמר, כתוב ושמו את שמי על בני ישראל, אני אברכם. הכהנים מברכים את עם ישראל? לא, הקדוש ברוך הוא מברך. לא, זה השם. דרך הכהנים. אם אברכם זה הכהנים, אברכם זה לישראל. אז מילא אומר הרב זילברשטיין, כשאבא מברך בליל שבת, זה השכינה מברכת. דרך האבא. אז ממילא לא משנה, סוף כל סופו האבא וזהו. אולי ייכנס משהו בדרך. השבוע היה פה ברמת אלחנן, ישבו שבעה משפחת ישראל זון. עצוב מאוד מאוד. אישה צעירה, נכבדה, נפטרה, ממש צעירה. 30 וכמה. אחרי כמה שנים שהייתה חולה מאוד. נפטרה, אבל ב-12 בצהריים, ביום שישי. הלוויה הייתה ב3:30. שבת מתי? 5. רבע לחמש. רבע. אז השבוע יצא גיליון של קול ברמה, והוא מספר על אחד הדברים. הלכו ללוויה, חיות נוראיות, הגיע שבת, קאט. מה היה? תפסיקו את הכל. זהו. שבת רגילה, זמירות שבת, הכל בסדר. ואיך שהתחיל מוצאי שבת, חזר הכל. אבל זה כוח, כוח של יהודים שמכירים את השבת אז. עכשיו בעמוד 126 יש כאן סיפור מאוד יפה, ואחר כך בעמוד 129 סיפור שסיפרתי אותו לאחרונה, מצאתי אותו באוצר החוכמה, אז הבאתי לכם אותו, ואנחנו מסיימים עם... אנחנו מסיימים פה עם הפסוק, ועבדתם את השם אלוקיכם, ועבדתם את השם אלוקיכם. מה ההמשך? ברך את לחמך ואת מימך. ברך את לחמך ואת מימך, הלאה. ועשירותי מחלה. לא תהיה משקלה, ועשירותי מחלה מקרבך, לא תהיה משקלה ועקרה. אז אומר הרב רחמים חי חוויתה, הכהן. אומר בספר שלו שירי מנחה, הוא אומר, הרי כתוב בגמרא שארבעה חשובים כמת. מי הם? אני, סומה, ישן לו בנים ומצורה. הוא אומר, ועבדתם את השם אלוקיכם. ואז מה יקרה? על ידי זה שאתם תעבדו את השם אלוקיכם, אני אברך אתכם. מה תהיה הברכה? הדבר הראשון זה שהוא בירך את לחמך ואת מימך, אז אין עניים.
דבר השני זה, והסירותי מחלה מקרבך. אז לא יהיה לא סומה ולא מצורה. הדבר השלישי מה זה? לא תהיה משקל אבא, אז במילא מה יהיה? אז אין מי שאין לו בנים. ואז מה יהיה? ואז מה יהיה? שלחתי את הצירה. מספר ימיך המלא. שהממילא תהיו צדיקים, אז לכל הפחות תחשבו חיים, כי הרי הרשעים גם בחייהם נחשבים מתים, אבל הצדיקים נחשבים חיים, ולכן יהיה לך כל הברכות האלה. ועוד משהו על הפסוק הזה, כתוב, עבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ואת מימך, והסירותי מחלה מקרבך, אז ועבדתם כתוב ברבים. ואז מה הוא אומר? וברך את לחמך ואת מימך. אז אומר על זה הרב יהודה בן מויאל, יהודה בן מויאל, בספר שבט יהודה, אומר שעומד יהודי, הוא אומר, שמע, אני יודע, יש רבא במציע, שאם אוכלים פת שחרית, זה מונע כמה מחלות? 83. 83. 83. 83. 3. אז ככה, זה חשוב מאוד. אז שמע, אני אמנם הולך להתפלל, אבל לפני כן אני אוכל פת שחרית, שלא יהיה מחלות וזה. אחרי זה אני אכפה. אומרים לו, תשמע את שלושה. ועבדתם את השם אלוקכם. קודם כל תראה פעם במניין. ועבדתם. ואחר כך, ואכלת, וברך את לחמך ואת מימך, ואז ועשיר אותי מחלה מקרבך. יש סדר בחיים. לא תתחיל עם אוכל. יש כאלה שאחרי שמתפעלים זה כבר לא פת שחרית. יפה מאוד אמרת. יש כאלה שאחרי שמתפעלים זה כבר לא פת שחרית. נכון. וזה מה שהזכרת לי עכשיו. אתה התכוונת לאלה שמתפעלים מאוחר, אבל יש, היה לרב ינקל'ה גלינסקי, היה גיס, חבדניק, קראו לו, עכשיו יצא לי מהראש שקוראים לו, אולי אני אזכר. איך? ישראל סטולין. נכון, הרב סטולין, סטולין קראו לו. מה היה השם פרטי? ישראל סטולין. איך הוא גיס שלו? רב זלמן. אח של אשתו? רב זלמן סטולין, אח של אשתו. אז רב זלמן סטולין הזה סיפר שברוסיה, הוא היה רוסי, אז הוא סיפר שברוסיה, בשטיבל שלהם של חב"ד שם, היה אחד שקראו לו רב אשר ברוק. הוא היה אוי בד השם, ולמה נזכרתי? מה היה אוי בד השם הזה? הוא הגיע פעם, הוא סיפר על אוי בד השם אחר, גם כן מהסוג הזה, שהיה ככה. היה קם בחצויס, עושה תיקון חצות, לומד עד הבוקר, הולך לשחריס, אבל שחריס הוא גמר בצהריים, אז הוא היה מנחה. אחרי מנחה הוא הלך לאכול פת שחרית. ואז כבר היה הולך לנוח קצת, ואז מאירים, הוא הולך שוב לנוח, ובחצויס הוא כבר קם עוד פעם. אז לא היה לו זמן להתפרנס. הוא היה אומר, ריבונו של עולם, אני צריך פרנסה, ואין לי זמן לעשות את זה. אתה טובה, תביא לי מה אני צריך. אבל אני מבקש בכלל לבוא לשאול. לזכות בפייס אני לא רוצה, כי אני מפחד שזה בעיה של אסמכתה. וזה גניבה מדרבנן. מה זה אסמכתה? למצוא מציאה אני לא רוצה, כי מישהו אחר עצוב, אני צריך לשמוע, לא רוצה. מתנות אני לא רוצה, כי שונא מתנות יחיה. אז חוץ מזה, תסדר לי את העניין. ואם תאמר לי בראש העולם, אני אבקש לך לא מתנה, לא מציאה, וגם לא בפייס, אז איך? מה, אני צריך לך לצאת את בראש העולם? אני צריך פרנסה, תסדר לי. שיהיה לכולם פרנסה ברבע, בריאות ברבע, 120.